שלום לכם וערב טוב, הלילה ומחר אולי טפטופים, גשם קל לאורך מישור החוף ובצפון הארץ, אבל בואו נתחיל במקום שבו באמת יורדות כמויות גדולות של משקעים, בהוואי. זה התחיל בהוריקן בדרגה 3, עכשיו זה סופה טרופית, עד כה ירדו שם 790 מילימטרים, זו כמות אדירה בהרבה מאוד מקומות בארץ, זו הכמות שיורדת במהלך כל השנה, זה כמובן גרם לשיטפונות, מפולות, בוץ, אבל נזקים בנפש ככל הנראה נכון לעכשיו אין. בואו נחזור למה שצפוי אצלנו, אז אמרנו שהלילה הזה, מחר בבוקר, בעיקר בצפון ולאורך מישור חוף, יכול להיות מעט סגרירי, אולי מעט טפטופים, טמפרטורות לא שונות מהרגיל, 19 מעלות בהרים, 24 לאורך מישור חוף, 22 בצפון הנגב, 26 מעלות הלילה באילת, והנה כבר מה שצפוי לנו למחר, טמפרטורות נוחות בהרים, אפילו קצת מתחת לממוצע, 27 מעלות בהרים לאורך מישור חוף, 28 עד 30 מעלות, בצפון הנגב 32, באילת 37 מעלות, והנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, אז מחר מאוד נוח, אפילו מעט סגרירי, שלישי עלייה בטמפרטורות מרביעי, אנחנו כל הזמן נעים סביבות הממוצע, אפילו קצת מעל הממוצע, עד כאן, וערב טוב.